אדם ומקום. אנשים, בתים, מוסיקה, נוף, וכל מה שעושה אדם למקום. תוכניתה של ורדה נצר. שלום לכם, כאמור, אדם ומקום. עמוס טמפל הוא האורח שלנו, אז קודם כל שלום עמוס. שלום ורדה. אני אספר שאתה אומן רב תחומי, ועוד הרבה דברים שהתבררו, מה שנקרא בהמשך התוכנית. גם קצת פילוסוף, איש הגות, שרוצה לומר עוד ועוד ועוד, ואני לא מאפשרת לו. והכנסתי אותך לתוך סד ואמרתי לך, זה צריך כך וכך, ולאנשים כמוך זה מאוד קשה. אתה אומן מעניין, אתה אומן אחר. אתה אומן שהכותרת של התוכנית שלי, אדם ומקום, אני חושבת שהיא מתאימה לך מאוד מאוד, נכון? כן, כן, אני מסכים איתך. זאת אומרת, גם כהגדרתך כאומן, וגם אני חושבת שמי שמייצג גם תפיסות עולם כאלו ואחרות, ואני אולי קודם כל אומר שאתה, איך אמרת, גדלתי בכפר, ובזה רצית לומר לי המון. כן, אני גדלתי לשנות ה-50 במושב שדה ורבורג. ילדותי עברה במשמר העמק, בשדה ורבורג, ליד שבילים שלא היו מכוסים באספלט. ניתן היה לראות בהם את העקבות של הלטאות והציפורים, ובבוקר, והתנים שעלו מהפרדסים בלילה. והרשמים האלה יצרו אצלי חוויות מאוד עמוקות וחוויות מנחמות. המסע עם אבא שלי לפרדס, טקטוק ממטרות, הבארות השותקות בלב הפרדסים, ארנבות שהמבט שלהם קפוא מול אלומת אור הטרקטור, חזרה הביתה מהפרדס כשכולך רטוב ואדמת החמרה דבוקה אליך. אלה חוויות עיצבו את תפיסת העולם שלי. על אף שאתה חי חיים עירוניים נכון, היום. אני חי חיים עירוניים באבו תור, בבית שמשקיף על ארמון הנציב מצד אחד, על עמק השלום. מצידו השני של ההר, כשאנחנו הולכים עם הכלב, אנחנו צופים מחורשה עטופה בחומה בהר הבית, במראה היפה של הר הבית, במראות של ספר המדבר. לא יותר מדי יופי בחיים? לא. אתם לא... אתה טלפנת לי וסיפרת לי על עבודה עבודת אומנות שעשית, עבודה סביבתית, זה לא רק עבודת אומנות. ולכן כן, על העבודה שלך עם החותמיות שאני ארצה שתאמר כמה מילים עליה, כי היא הסיבה שאתה יושב כאן ממולי. את החותמית פגשתי בסיני מול הים הכחול. בוא נאמר לאנשים, מי שלא מכיר ולא שמע על חותמית. החותמית היא צמח בר ממשפחת החלמתיים. בערבית הוא נקרא חתימה, הולי-הוק באנגלית. צמח תמיר שבהדרגה נפתחים בו פרחים עם פריחה פנטגרמית מחומשת. בלב הפרח מצוי חותם מחומש, מסתורי. פרח שהוא גבוה מאוד. פרח שהוא גבוה, והוא נע בין לבן לבורדו. כן, עם קשת רחבה של גוונים. ומופע מרהיב, הדרגתי של פרחים. ואני חפנתי את הזרעים שלו בסיני. שם נפגשת איתו לראשונה. כנראה שלא לראשונה. לימים כשעזבתי את הקיבוץ בבצלאל, שמתי את הזרעים בכיס, ופיזרתי אותם ברחביה. מתוך מה? מתוך מגמה שרצית שהם יהיו בקרבתך? מתוך שהוא ביטוי עמוק שלא ניתחתי אותו. רציתי את החותמית לידי בעיר, ופיזרתי אותה כך במשך יותר מ-30 שנה. And did those feet in ancient time walk upon England's mountains green? And was the Holy Lamb of God on England's pleasant pastures seen?
And did the countenance divine shine forth upon our clouded hills? And was Jerusalem builded here, among these dark satanic mills? Bring me my bow of burning gold, bring me my arrows of desire, bring me my spear. O clouds, unfold, bring me my chariot of fire. I will not cease from mental fight, nor shall my sword sleep in my hand, till we have built Jerusalem, in England's green and pleasant land.